תשמרו ועשיתם אותם, יבואו המילים בתורה על מנת לשמור ולקיים כמו שנאמר, ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם. השאלה צריך להבין במה שרש"י כאן כותב, אם בחוקותיי תלכו, זה שתהיו, אומר, זה לא יכול להתפרש על קיום פסוק. כאן יש שני חלקים, בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. זאת אומרת רש"י שאי אפשר לומר שבחוקותיי תלכו זה המצוות, כי כבר כתוב בהמשך ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. אז לכן צריך לומר שבחוקותיי תלכו זה על עמלים בתורה. השאלה למה הוא הגיע לעמלים בתורה, שיגיד לימוד תורה. בכל מקום אנחנו מוצאים בתורה את המצווה של לימוד תורה. למה שינה כאן רש"י וכתב עמל התורה? כוונת הדברים היא כזאת, ידוע בחז"ל שיש לנו חוקים ומשפטים. משפטים זה מצוות שמובן היטב הטעם שלהם, חוקים זה מצוות שקשה מאוד להבין את הטעם שלהם. הרמב״ם ביד החזקה בסוף ספר עבודה בסוף ספר קורבנות מדבר על זה, על החלוקה הזאת של חוקים ומשפטים בעריכות, מי שרוצה יכול לראות שם. היה קשה כאן לרש"י, למה הלימוד תורה הלשון זה בחוקותיי? הרי זה מצווה מובנת מאוד, מצוות לימוד תורה, משני סיבות. האחת, האדם צריך לדעת איך לקיים את המצוות. אם התורה נתנה לנו מצוות, אנחנו צריכים לדעת את פרטי המצוות. כדי לדעת את פרטי המצוות, אנחנו צריכים ללמוד תורה. דבר שני, התורה זה הספר שנתן לנו השם יתברך. ברור שתכלית הבריאה זה הקשר שלנו עם השם יתברך. אז ברור שכדי, כמה שאנחנו יותר לומדים את הספר שנתן לנו השם יתברך, אז הקשר שלנו עם השם יתברך יותר חזק. אז למה התורה קוראת לזה לשון בחוקותיי? ליישב את זה אומר רש"י שהמדובר כאן זה על עמל התורה. אומר לנו רש"י פה יסוד גדול, המצווה של עמל התורה, היגיעה בתורה, זה לא רק בגלל שעל ידי זה האדם מבין יותר טוב את הדברים, האדם זוכר יותר טוב את הדברים. יש עניין בעצם שהתורה תבוא על ידי עמל ויגיע. וכל כך למה? כתוב בחז"ל, מובא בהלכות שמעוני, שאם לא שנשברו הלוחות הראשונות, אז באמת היינו יכולים ללמוד את התורה בלא עמל, בקלות, ולדעת את התורה היטב. אבל בגלל שנשברו הלוחות הראשונות ונשאר לנו שלמות רק את הלוחות השניות, לכן צריך ללמוד את התורה. אי אפשר לדעת את התורה בלי עמל התורה, בלי הגיעת התורה. מה הכוונה? מה זה קשור ללוחות הראשונות או ללוחות השניות? הלוחות נקראים לוחות הברית. מה זה ברית? כתוב באגרא, בביאור אגרא לספר יצירה בפרק ראשון, שכל מקום שכתוב בתורה ברית, הכוונה לחיבור שמחבר אותנו להשם יתברך. הלוחות היה להם כוח לחבר את עם ישראל להשם יתברך. בלוחות הראשונות שהם ניתנו לפני חטא העגל, הכוח הזה היה יותר חזק מאשר בלוחות השניות. ובגלל חטא העגל לא זכינו ונשברו הלוחות הראשונות, יש לנו את החיבור בדרגה של הלוחות השניות. התורה היא שמיימית. כדי לזכות לדעת את התורה צריך חיבור מאוד חזק של הנשמה להשם יתברך. אבל הגוף זה מסך, הגוף הוא גשמי. אם היה לנו את הלוחות הראשונות, החיבור של הלוחות הראשונות הוא כל כך חזק שהיינו על ידי החיבור הזה יכולים לדעת את התורה גם בלי עמל. אבל כיוון שאין לנו את הלוחות הראשונות, וממילא החיבור שלנו להשם יתברך הוא בדרגה יותר נמוכה, אז כדי שהנשמה תתחבר להשם בדרגה מספיקה שאדם יזכה לדעת את התורה, לא מספיק החיבור שנעשה על ידי הלוחות השניות, צריך להוסיף על זה את העמל.
את היגיעה, שהעמל והיגיעה עבור התורה הם מוסיפים החיבור של הנשמה להשם יתברך. זה מה שבחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה. העמל הזה זה גזירת הכתוב, זה לא מהדברים שאומות העולם יכולים להבין אותם. בשביל לעמול, תלמד למה אתה צריך לעמול בתורה, למה אתה צריך להתייגע בתורה. הם לא מבינים את זה, כי זה עניין רוחני של קדושת הנשמה בחיבור שלה לבורא עולם. האור החיים יש לו פה בתחילת פרשת בחוקותיי 42 פירושים על הפסוק הזה של אם בחוקותיי. אנחנו כמובן לא נוכל עכשיו להגיד את כל 42 פירושים, מי שרוצה כדאי שיעיין בזה, נראה בלי נדר חלק מזה. אומר האור החיים בפירוש השני, עוד ירצה על דרך מה שאמרו זיכרונם לברכה במדרש רבה בויקרא פרשה לבדי סימן א', על הפסוק שכתוב בתהילים פרק ות', חישבתי דרכי ואשיב רגלי לדותיך. אומרים חז"ל שהיה דוד חושב לעשות ענייניו ורגליו מוליכים אותו מעצמם אל בית המדרש לרוב החפץ והרצון והרגילות בדבר. ואומרו אם בחוקותיי תלכו, פירוש הליכתכם מעצמה תהיה אחריה, כמאמר דוד לרוב החשק והרגילות. מה עומק הכוונה של הדבר? בדברים גשמיים מאוד קשה המציאות שיהיה כזה דבר, אפילו אדם שמאוד אוהב איזה עניין, אבל להגיד שבדרך כלל לכל מקום שהוא רוצה ללכת פתאום הוא רוצה את עצמו בטעות שמה, זה רחוק מאוד הדבר בדברים גשמיים. בנשמה הוא עניין הוא אחר. באמת השאיפה הטבעית של הנשמה זה רק לדבר אחד, להתחבר לשם יתברך. והחיבור הכי חזק לשם יתברך זה דרך התורה הקדושה, כמו שכתוב בתלמוד, תורה כנגד כולם. אלא מה, יש עוד דברים שהמציאות של הסיבוכים של העולם הזה מכניסים את הבן אדם לעוד עניינים. הרמב״ם בסוף הלכות שמיטה ויובל קורא לזה את הפסוק, האלוקים עשה את האדם ישר והם מבקשו להם חשבונות רבים. האלוקים עשה את האדם ישר זה לחפש כל היום רק את השם ברך את התורה הקדושה, והם מבקשו להם חשבונות רבים, זה ענייני העולם הזה. אז זה, כיוון שכך, אם האדם מצליח להגביר את האורות של הנשמה, לזכך את הגוף, אז אם אלה כל העוצמה והכוח של הנשמה פועל בעניין הזה להתקרב להשם ברך ולתורה הקדושה, ואז יכול להגיע למצב הזה שיש לו תוכנית ללכת לפה, ללכת לשם, מקום כזה למקום כזה, ובסוף הוא מוצא את עצמו שהוא הגיע לבית מדרש. זה בפירוש הבית. בפירוש הממבית אומר האור החיים, עוד התבהר על דרך מה שאמרו בפרק הזכורת הפועלים בגמר בממציאת דף פעי עמוד בית, במעשה האומר רבנן שאמר לו אליהו הנביא סימן להכיר את כיסו של רבי חייא בהליכתו מגן עדן של מטה לישיבה של מעלה, שהיה עולה מעצמו ולא היה צריך למלאכים להעלותו כשאר הצדיקים, וזה השגתו הייתה באמצעות השתדלותו הנמרצת בעסק התורה לעצמו ולאחרים כאמור שם. והוא מאמר עם בחוקותיי תלכו, פירוש באמצעות השתדלות בתורה ללמוד וללמד כרמוז בתיבת בחוקותיי תלכו, פירוש מעצמכם כרבי חייא לא תצטרכו למלאכים להוליך אתכם. הגמרא אומרת שם במסכת במציאה דף פ' עמוד ב' שרבי חייא מלבד עמל התורה של עצמו, יגיעת התורה של עצמו, הוא היה עמל ויגיע מאוד מאוד גם ללמד תורה לאחרים, היה מסתובב מעיר לעיר ממקום למקום ללמד תורה, ובזכות זה הוא זכה לדרגה גבוהה מאוד. אז אומרת הגמרא שאחד הדברים שהוא זכה לזה זה היה שאליהו היה אחד מהחכמים שהיה רואה
את הנשמות כשהן עולות. הנשמות של הצדיקים שנפטרו היה רואה אותם בשעת עליית נשמה שהם עולים מאחל לאחל. אז אליהו הנביא אמר לו סימן להכיר מתי זה רבי חייה. הוא אומר שכולם המלאכים מעלים אותו, ואילו רבי חייה עולה לבד בלי הסיוע של המלאכים. ואת זה הוא זכה על ידי מה שמלבד העמל התורה של עצמו הוא גם היה יגיע מאוד ללמד לאחרים. אז הוא אומר רוחיים שזה מרוגמז במה שכתוב כאן, אם בחוקותיי תלכו. אם האדם גם יגיע ללמד לאחרים, על ידי זה הוא זוכה לבחינת תלכו, שהוא זוכה שהוא יכול ללכת לבד בלי הסיוע של המלאכים. יש מפרשים שמה הכוונה של העניין, העניין הוא כזה, המלאכים האלו זה המלאכים שהם המקבילים לנשמה שלו. העולם מורכב מכמה, קדוש ברוך הוא ברא את העולם, כמה שכבות של אורות. יש האור שממנו באים הנשמות, יש האור שממנו באים המלאכים. לכל אדם במקביל לאורות של הנשמה שלו יש אורות של מלאכים ששייכים לאותה בחינה. אבל רבי חייה על ידי זה שהוא היה משפיע לאחרים, אז הוא קיבל בחינות מהשמיים במתנה, בחינות למעלה מערך נשמתו. אז מילא המלאכים השייכים לנשמתו לא יכלו להגיע במהירות שבה נשמתו עולה. בפירוש יהודה לפעמי אור החיים, עוד ירצה על דרך אומרם זל בפסוק, אורך ימים בימינה וגומר, שהמימיני אור מימינה בשמאלה אושר וכבוד, שהמימינים בשכרם לעולם העליון, זה אלו שלומדים תורה לשמה, והמסבילים בשכרם בעולם הזה. ומה שאמר כאן, אם בחוקותיי שהוא עסק התורה תהיה כוונתכם בעסק זה, לא לתכלית עולם הזה, חוקת המסבילים בה, אלא תלכו תהיה כוונתכם לתשלומין, שתלכו לעולם העליון, חוקת המימינים. עוד נדבר על פי דבריהם זה על במשנת החסידים במסכת אבות פרק משנה י"ז, כל שחוכמתו מרובה ממעשיו אין חוכמתו מתקיימת, כל שחוכמתו מרובה ממעשיו אין חוכמתו מתקיימת, וכל שמעשיו מרובים מחוכמתו חוכמתו מתקיימת. ומה שרמז הכתוב ואומרו אם בחוקותיי תלכו שהוא עסק התורה, ולפערך זה תהיה שמירת המצוות וקיומן, כדי שלא תהיה חוכמתו מרובה ממעשיו. ובו סמוך למצוות עסק התורה ותפותיי תשמרו, מה עשיתם אותם? מה הכוונה של הדברים? יש בזוהר בפרשת תרומה מובא שמה הפירוש, הפסוק כנר מצווה ותורה אור. הגמרא במסכת סוטה בדף כפה לפדורשת על הפסוק הזה, שהתורה זה אור גדול כמו אור של יום, והמצוות זה אור פחות מזה כמו אור של נר. אבל בזוהר בפרשת תרומה כתוב פירוש אחר על זה, בס קוף סמך זין או קוף סמך ח', חזוני שהיה מביא את הפירוש הזה. אומר הזוהר שנר נקרא, בזמן חז"ל היו מדליקים בדרך כלל בנרות של שמן, יש כלי בתוך הכלי השמן, בתוך השמן הפתילה, ובראש הפתילה השלהבת. הנר נקרא בדרך כלל בחז"ל, עיקר כוונת המילה נר זה הולך על הכלי שבו השמן. הכלי שבו השמן הוא הנקרא נר. אומר הזוהר העניין הוא כזה, נגיד אולי משל לפני שאנחנו מביאים את זה להבין יותר את הדברים. אדם רוצה להדליק נר, הוא הולך למכולת מסתכל, אם יש הוא רוצה נר שדולק 24 שעות הוא צריך לקנות נר גדול, אם הוא רוצה נר שדולק לשבוע צריך נר עוד יותר גדול, כמה שהוא רוצה משך יותר זמן צריך נר יותר גדול שמכיל יותר חומר בעירה. אומר הזוהר המצוות הם הנר והתורה זה השלהבת, כמה שהאדם יותר זהיר בקיום המצוות אז ממילא יש לו יכולת להשיג בתורה יותר, להספיק יותר, להבין יותר, לזכור יותר, לעשות כשמת את העלי בדי הלכתה יותר להלכה. כל המעלות של התורה, כמה שאדם יותר זהיר במצוות זה עוזר לו גם ללימוד התורה. וכנר מצווה ותורה אור, המצוות זה הכלי והתורה זה השלהבת, כמה שהכלי יותר גדול אפשר לשים שלהבת יותר גדולה, שלהבת שדולקת יותר זמן. זה נכון על כל המצוות, אבל בפרט יש מצווה אחת שהיא במיוחד כלי עבור התורה. אנחנו נמצאים בימי ספירת העומר, ידוע כתוב באריזל שהימי הספירה מכוונים כנגד אורות עליונים מסוימים, יש כל יום את ההערה שלו ויש בזה כמה חלוקות. אחת החלוקות זה שמחלקים את השבועות לפי חסד, גבורה,
תפארת נט לחוד יסוד מלכות. ואומר האריזל שהכוונה בכל שבוע לתקן את הבחינה השייכת לאותו שבוע, ובכל יום את הבחינה השייכת לאותו יום. הלילה הזה והשבוע שמגיע הלאה, לאיזה ספירה אנחנו שייכים? לספירת יסוד. זה העניינים של קדושה וצניעות. אם זה שמירת טהרת המשפחה לכל פרטיה ודקדוקיה, אם זה הזהירות בשמירת העיניים ושאר כל העניינים של קדושה. צריך לדעת, מלבד שהקדושה כשלעצמה זה ערך עליון גדול מאוד, ערך שהעולם עומד עליו, מלבד זה, ההצלחה בתורה מתרבה מאוד אם האדם שומר את עצמו בקדושה. אי אפשר לתאר, כשאדם שומר את עצמו בקדושה, כמה עולה המדרגה שלו בהצלחה בתורה. אלא מה בני אדם אומרים? קשה להיזהר בדברים האלו, לשמור את עצמו. יש דברים שקל לקיים, לשמור כמובן ההלכות הבסיסיות, כל ההלכות שטהרת המשפחה, הדברים האלו, זה אדם יכול בקלות. אבל יש דברים, כל מיני ניסיונות, אם זה שמירת המחשבה וכל מיני דברים שיש, וזה דברים שקשים לאדם. האדם צריך לדעת למה זה קשה. זה קשה בגלל שהיצר הוא מלאך, והוא רואה בשמיים איזה דברים הם הדברים הכי חשובים, ועל זה הוא שם את המלחמה שלו. ואנחנו צריכים להבין בו, איבא יתחק מני. אם היצר רע מבין שזה מהדברים הכי חשובים, גם אנחנו צריכים להבין את זה. ואנחנו צריכים להילחם בכל הכוח, לראות איך לקדש את עצמנו. אני מתכוון להוכיח את עצמי יותר משאר את האחרים. אנחנו צריכים לראות, להילחם איך לקדש את עצמנו בכל לב ובכל נפש. להיות תמיד מחוברים ודבוקים רק בשם ברך בתורה הקדושה. לזכור תמיד מה שהמצילת ישרים בפרק ראשון אומר, שאדם תמיד צריך לשנן לעצמו. כי רק הדבקות בהשם זהו הטוב, וכל זולת זה שיחשבו בני אדם לטוב אינו אלא הבל ושב ונתראה. ולכן כל דבר שאדם יודע שמקרב אותו להשם יתברך ירוץ אחריו בכל כוחו, וכל דבר שאדם יודע שמרחיק אותו מהשם יתברך יברח ממנו כבורח מפני האש. אין לנו דברים שמקרבים אותנו להשם יתברך יותר מתורה ותפילה, ואין לנו דברים שמרחיקים יותר מהשם יתברך מאשר פגמי ענייני הקדושה והיפוך הצניעות, שהם הדברים שהכי הכי מרחיקים רחמנא ליצלן את האדם השם ברך. אז לכן כל מה שקשור לתורה ותפילה אנחנו צריכים לרוץ אחרי זה בכל הכוח, וכל מה שחס וחלילה עניינים של פריצות וקיור לברוח מהם ממש ממש כבורח מפני האש. אם האדם רואה שהניסיונות מתגברים עליו, ירבה בתחנונים על זה להשם יתברך, שיזכה אותו באמת להיות קדוש, שיזכה אותו באמת להתרחק מכל הדברים הרעים. לא יום אחד ולא יומיים להתפלל על זה. תמיד תמיד האדם צריך להתפלל על זה ולהתחנן על זה להשם יתברך. וכתוב בספר חסידים שתפילות על רוחניות, על רוחניות מתקבלות ביותר. על אחת כמה וכמה עם התפילה ממש מעומק הלב ושפיכת הלב להשם יתברך, להרבות על זה בתחנונים מעומק הלב, לזכות באמת לחיות בקדושה, לזכות לחיות בדרגה עליונה, אבל העיקר על ידי עמל התורה ושקידת התורה. אם אדם לא מתחבר אל לימוד התורה, קשה מאוד מאוד לאדם לשמור את עצמו בקדושה. כמה שיותר ללמוד תורה, לא מבעיה מי שזכה שתורתו אומנותו, לנצל יומם ולילה והגית בו יומם ולילה בכל הכוח. גם מי שמוכרח לעבוד, לראות איך בכל שעה פנויה, בכל זמן פנוי שיש לו, בין אם בעבודה יש איזה הפסקות, בין אם בהפסקות מה שמותר לו על פי הלכה, בין אם בבית שהוא מגיע ללכת לבית כנסת, בתי מדרשות, שיעורי תורה בבית, שיהיה לו מקום ללמוד, לנצל כל רגע ורגע ללימוד התורה. יש לנו 168 שעות כל שבוע, 7 כפול 24, המון המון אפשר שעות ללמוד. אדם יוצא חשבון נפש ומצבו כמה באמת מתוך ה-168 שעות האלו הוא לומד. וכשלומד לידע כל, כמו שאמרנו, אם בחוקותי תלכו שתהיו עמלים בתורה, ללמוד עם כל הלב, עם כל הנפש, שזה כך מקדש את הנשמה ביותר. ואם יש לאדם קשיים, צריך לזכור את מאמר חז"ל בגמרא במוחות בפרק ראשון. אמר בשום ברוך הי ג' מתנות טובות נתן השם יתברך לישראל, וכולנו נתן לילדי ישראל ואלוהיהן תורה וארץ ישראל בעולם הבא. זה המאמר הראשונה של בשום ברוך הי בש"ס, שהתורה, ההצלחה בתורה באה מתוך קשיים.
ובאמת רבי שמעון בר יוחאי עצמו זכה לתורה מתוך מסירות נפש, כמו שאמר בגמרא במסכת שבת דף ל"ג עמוד ב, שרבי שמעון בר יוחאי במערה ידע יחד עם בנו שמעון בר יוחאי במערה יגע יחד עם בנו רבי אליעזר בהגיעה נוראה. הם היו שם לבד במערה 12 שנים ואחרי זה עוד 12 חודשים. כל מאכלם היה כמעט רק חרובים ומים, והיו אפילו בגדים לא היה להם מה להחליף, הם היו רק בתפילות לובשים את הבגדים שלהם. בשאר הזמן היו מתכסים בחול, וכשהוא יצאו משם ראה אותו רבי פנחס בן יאיר, ראה אותו כל הגוף שלו מלא סדקים סדקים, אמר לו אוי לי שראיתיך בכך. אמר לו הפוך, אוי לו אם לא ראה אותו בכך, שהוא עלה על ידי זה במעלות התורה בעליות נוראות. בתגובה שלפני כך כשרבי שמעון בר יוחאי אמר כשכושי רבי פנחס בן יאיר רמת הרצל זה 12 תירוצים, זאת אומרת שרבי פנחס בן יאיר היה יותר גדול בהרבה. אחרי זה כשאחרי המערה שרבי פנחס בן יאיר אמר כשכושי רבי שמעון בר יוחאי רמת הרצל זה 24 תירוצים, זאת אומרת שהוא היה יותר גדול פי כמה. המדרגה שלהם על ידי עמל התורה הזה גדלה והתעצמה במאוד מאוד. אז אנחנו צריכים להרגיל את עצמנו לא להתפעל מקשיים, לא להתפעל מהפרעות. על אחד כמה וכמה לא להגיד חס וחלילה שאם יש קשיים והפרעות אז סימן שבשמיים לא רוצים את הלימוד שלנו או את התורה שלנו חס וחלילה. גם נקווה שלא יהיה קשיים ולא יהיה הפרעות, כמו שיש לנו תפילה פרקצי של עשר ברכות אל תביאני לידי ניסיון. אבל אם חס וחלילה יש לאיזה אדם קשיים והפרעות לדעת, יש בזה תיקון גדול, יש סיבות רוחניות שכך זה צריך ללכת. אומר הבעל שם טוב זצל שיש אורות רוחניים שכדי להוציא אותם אפשר רק דרך עבודת השם של ידי קשיים, כיוון שהם מחוסים בכל מיני כוחות הרע שרק על ידי שבירת הקשיים שוברים את הכוחות הרע אלו. אנחנו צריכים תמיד להשתדל ולהתפלל שהכל ילך לנו בקלות, אבל אם חס וחלילה יש למישהו איזה קושי לדעת, זה לא שזרקו אותו מהשמיים. יש סוד בדבר, למה כדי לזכות לאורות שאותם הוא צריך באותו הזמן, זה צריך ללכת דווקא בצורה כזאת. לא להתפעל מזה, אלא להתאמץ ולהתחזק, ועם הזמן זה ילך כבר הרבה יותר בקלות. כמו שחז"ל אומרים, כל המקיים את התורה מעוני, סופו לקיימה מאושר. ועיקר הכל, שהאדם יבין שזה תכלית הבריאה, שזה הדבר הכי גדול שיש בעולם. אין לנו דבר עם ערך יותר מאשר לימוד התורה. לנו דבר עם ערך יותר מאשר עבודת השם. יומם ולילה אנחנו צריכים רק לחשוב ולחשוב איך אנחנו יכולים יותר ויותר להתקרב להשם בכל הכוח. אדם קם בבוקר לחשוב איך אני יכול היום הזה הכי חזק להתחבר להשם ברך ולתורה הקדושה. אדם הולך לישון בלילה לחשוב האם היום הזה התחברתי הכי חזק להשם ברך ולתורה הקדושה. אם כן אז טוב, אם לא איך אני מתקן את זה למחורת. יומם ולילה המחשבות האלו צריכים ללוות אותנו, כי זה ממש התכלית של כל החיים. ואם אדם לא חושב את המחשבות האלו, עלול ללכת בדרכים לא נכונות. זה לא רק לחשוב, זה לבדוק את זה היטב. האם באמת אני מנצל את המקסימום של הכוחות שלי, עבודת השם ברך? האם באמת אני מנצל את כל הכוחות שלי ללימוד התורה? וכשאדם באמת מנצל את כל הכוחות שלי ללימוד התורה, מלבד המצווה הגדולה שבזה, כתוב באריזל, על ידי זה מוסיפים לו מהשמיים עוד חלקי נשמה יותר גבוהים שלא היה לו אותם קודם, שעל ידי החלקים האלו הוא זוכה להעלות את הדרגה שלו פי כמה וכמה. וכך אומר גם הגרא, אומר הגרא למה שכתוב בחז"ל שפנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן זה אליהו הנביא. אומר הגרא, אז למה השתנה לו השם מפנחס לאליהו? אומר הגרא, כי כתוב באריזל שהשם של כל אדם מתייחס לשורשי נשמתו. כשפנחס על ידי עבודת השם הנוראה שלו זכה לקבל נשמה חדשה, זה היה מבחינת אליהו הנביא. שואל הגרא, אם ככה שיקרו לו פנחס אליהו, הוא לא הפסיד את הנשמה הראשונה. אומר הגרא, שכיוון שהנשמה החדשה שהוא קיבל על ידי המצוות הייתה פי כמה וכמה יותר גבוהה מהנשמה שקודם, אז לא מזכירים בכלל את הנשמה של קודם. אז זאת אומרת שכל אחד ואחד מאיתנו יכול לקבל עוד חלקים של נשמה, שעל ידי זה המדרגה שלו תהיה גבוהה פי כמה וכמה. לכך מפורש באריזל, בכתבי הארי, בשאר הגלגולים, שכל אדם יכול לזכות לדברים האלו. רק כמה שיותר להתאמץ, אבל לא אף כמה מנה מזה. אדם הרבה פעמים עושה חשבון שקשה לו להתאמץ הרבה, למה? הוא אומר, גם אם אני מתאמץ, כמה אני כבר מצליח? בשביל לקצור כך קצת הצלחה, כדאי כאלו מאמצים גדולים. אז שתי טעויות יש בלחשוב כך. האחד,
עבודת השם זה כל כך חשוב, שבשביל כל משהו בעבודת השם, כל המאמצים זה כדאי. אבל דבר שני, אם אתה תדמץ, אתה תקבל בחינות עליונות של נשמה שלא היה לך אותם קודם, והבחינות האלו יעלו את ההישגים פי כמה וכמה. כי ברגע שאתה מקבל נשמה חדשה, כל העוצמה של הנשמה שלו מתגברת פי כמה וכמה. אנחנו צריכים לראות תמיד, בכל כוחם לחפש, איך יותר לקבל על עצמנו עול תורה, איך יותר להתמיד בכל כוחנו בתורה הקדושה, איך להתקרב לשם ברך יותר ויותר, איך להתחבר בכל לב ובכל נפש לשם ברך. השם יעזור נזכה כולנו כמה שאתה להתקרב לשם ברך, כמה שאתה להתחבר לתורה הקדושה. השם יעזור נזכה כולנו, מילן תום קדש מואב ונאמן, ובאמשך תתן ברבי ונאמן.